טוב, הסיפור עם הרבי, זה היה לפני 30 שנה, הייתי אז מלמד בתלמוד תורה חב"ד גילו, זה היה בהתחלה שלו. ואז הגיע שם מלמד אחד שהיה צעיר לגמרי, אפילו עוד לא נשוי, והוא לא היה לו אפילו כובע. וכשהוא נסע, הוא נסע לרבי, אז שהוא עבר בדולרים לפני הרבי, הרבי תפס לו בקנייץ' ועשה לו ככה, כאילו תתחדש על הכובע. ועוד דבר, בקוש של ברכה, הוא עבר בקוש של ברכה לפני הרבי, ולפני שהוא נסע לאמריקה, הוא שלח לרבי, לפני שהוא נסע לרבי, הוא שלח לרבי מכתב. ובקוש של ברכה עוברים יותר מ-10,000 איש. וכשהוא עבר לפני הרבי, אז הרבי אומר את השם שלו, אם אני לא טועה, קראו לו מרדכי, אבל אני לא בטוח. הוא אומר לו סתם, מרדכי, בקשר למה שכתבת לי, והרבי אמר לו, א', ב', ג', ד', לפי הסדר שהוא כתב במכתב לפני שהוא שלח, והוא לא שאל אותו לא שם ולא שום דבר, וזה עובר לפני הרבי עם עוד 10,000 איש, והרבי אומר לו, קשר למכתב ששלחת, אומר לו את התשובה. טוב, מי שיש לו ספר מאמרים, באתי לגני ב', אז אנחנו נלמד את המאמר בעמוד קפה, ומי שאין לו יכול לעשות קפה לעצמו. עכשיו, הרבי אומר ככה, זה כידוע המאמר שהרבי הריאץ אמר אותו כהכנה לבאתי לגני, שהוא התכונן להסתלקות שלו לגן עדן, באתי לגני, לגנוני, למקום שהיה מקומי בתחילה, והנשמה ירדה מגן עדן, ברור שצדיק, צדיק הדור, נשמת הדור, נשיא הדור, משיח שבדור. דרך אגב, הרבי לא אגב בכלל, הרבי אמר על הרבי הקודם ביותר ממקום אחד, שהוא משיח בן יוסף. גם שמו היה האדמו"ר, כבוד קדושת האדמו"ר, רבי יוסף יצחק. וגם יש קשר מאוד מיוחד בין יוסף הצדיק לשכם. יש שיחות של בין הקשר של הרבי הקודם. הרבי אמר שיש קשר בין הרבי הקודם ליוסף הצדיק. כל הארגון שלנו התחיל אצל יוסף הצדיק, והארגון שלנו נקרא על שם הרבי הקודם, ברית יוסף יצחק. ואני אספר לך... איזה עמוד? מה? איזה עמוד? קפה. ומי שאין לו ספר, שיעשה קפה עם שניים סוכר. אז אני אספר לכם עוד דבר מאוד מדהים. בגימל תמוז, אז הבן שלי היה אז ילד קטן, הוא היה אז בן 8 או בן 10, והוא קם בבוקר, הוא לא ידע שהיה מה שקרה בגימל תמוז, שהרבי נעלם מעינינו. ואז הוא אמר שהוא חלם בלילה שהוא רואה שהרבי הולך ליוסף הצדיק. וואו. הבן שלי היה אז בן 10. וואו. אני צריך לחשב את זה בין כמה היה אז. הוא קם בבוקר והוא אמר שהוא ראה בחלום שהרבי הולך ליוסף הצדיק. הוא הכיר את יוסף הצדיק. הוא הכיר את הציון של יוסף הצדיק, כי היינו עושים שם ראש השנה, יום כיפור, שמחת תורה, היינו הרבה אצל יוסף הצדיק. כל הארגון שלנו התחיל אצל יוסף הצדיק. דרך אגב, אני הוצאתי ספר נפלאות הברית, וכל אחד פה שהוא לומד איתה, שאנחנו לומדים ביחד, אז זכאי לקבל את הספר הזה מתנה. עוד מעט תהיה עוד הפתעה, אז אולי לשלוח. אז אם יש לכם מישהו שמגיע לכפר חב"ד, אז תשלחו אותו אליי, וניתן לכם את הספר מתנה. ויש שם הרבה מופתים, יש שם פרק שלם על הרבי. על מופתים על הרבי, שווה, לא כתובים במקומות אחרים, חלק כתובים קצת, אבל... אז אם תודה יש... רב ירון, תודה. אם יש לכם שליחים שהגיעו לכפר חב"ד, תשלחו אותם אליי. טוב,
טוב, אז הרבי אומר, במאמר באתי לגני, תשמ"ם א', הרבי אומר ככה, נקרא את הקטע הראשון ואחר כך נסביר. באתי לגני אחותי קלה, הוא מביא כבוד קדושת מורי וחמי אדמו"ר בעל ההילולה במאמרו שהוציא ליום העשירי בשבט העשירי יהיה קודש, יום הסתלקותו. לעניין זה חוזר ונאור מדי שנה בשנה ביום זה כמו שכתוב, והימים האלה נזכרים ונעשים. את מאמר המדרש שיר השירים במקומו, באתי לגני לגנוני, למקום שהיה עיקרי בתחילה. בעיקר שכינה בתחתונים הייתה בשעת בריאת העולם. ואחר כך על ידי המעשים הבלתי רצויים נסתלקה השכינה מלמטה למעלה, עד שנסתלקה לרקיע השביעי. ואחר כך עמדו צדיקים, דכתיב בהם צדיקים ירשו ארץ והשכנו לעד עליה, שמשכינים וממשיכים בחינת עד, והמשיכו והורידו את השכינה מלמעלה למטה, אברהם זכה וכולי עד כי משה הוא השביעי וכל השביעין חביבין, זכה והורידה למטה בארץ בעולם הזה התחתון. וכמו שכתוב, הירד השם על הר סיני. והנה כדי שהשכינה תשכון למטה באופן קבוע, נצטבו אחר כך ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. עשיית המשכן והמקדש דאקרי משכן, ואגם כשאמרו רזל שכנתם תוכם בתוך כל אחד ואחד מעם ישראל. מכל מקום הרי היה זה על ידי המשכן דאקרי מקדש, ובו הייתה השראת השכינה העליונה, כמו שכתוב, השכנו לעד עליה. טוב, אז זה מאמר שהרבי הרייץ אמר לכבוד הרבנית, סבתא שלו, ואחרי זה כעבור שלושה ימים הוא אמר עוד מאמר על לכבוד אימא שלו. ועל מה מדובר? טוב, באתי לגני, גני מה זה הגן שלי, אבל באתי לגנולי שהיה היה למקום שהיה עיקרי בתחילה, אז איפה זה? זה גן עדן העליון. ומשם ירדן שמש לאדמו"ר הרייץ, אז הוא עשה הכנה. הוא עשה הכנה לזה שהוא חוזר לגן עדן. עכשיו, הרבי הרייץ, הוא היה נשיא הדור. הוא היה נשיא דור, אולי הדור, חוץ מחורבן הבית, שני חורבנות הבית, זה אולי הדור הכי קשה שהיה אי פעם בהיסטוריה, כי השואה הייתה בדור שלו, היה גם חלק בשואה, ובת שלו ובעלה נרצחו בשואה. הוא היה בהפצצות, הרבי הרייץ היה בהפצצות. אתם יודעים שהרבי הרייץ, היו בחורים מארצות הברית, שהגיעו לבקר אותו בוורשה, וורשה הייתה מופצצת על ידי הנאצים, ממח שמם. והבחורים הגיעו לרבי הרייץ ואמרו לו, רבי, מה נעשה? תציל אותנו. אז הוא אמר, לכל כדור יש כתובת, והכתובת שלכם לא כתובה על כדור. ובאמת, הוא אמר להם דרך איפה לצאת, דרך ריגה וכו', והם חזרו לארצות הברית, הם היו אזרחים של ארצות הברית. אז הרבי אמר, לכל כדור יש כתובת. הוא אמר, הכתובת שלכם לא נמצא על הכדורים. בכלל, כל סיפור ההצלה של הרבי הרייץ זה משהו מופלא מאוד, כי אתם יודעים מי הציל אותו, אני לא אכנס לסיפור הזה עכשיו, אולי בחג הגאולה, נראה. אולי ביוד, נראה. אז... אתם יודעים מי הציל אותו, היה לחצים מצד ארצות הברית, החסידים הפעילו לחצים על האנשים בבית הלבן ובקונגרס, והם הפעילו לחצים על הנאצים, אבל לא על הנאצים שהיו נאמנים לימח שמו ובית זכרו המפלצת, אלא לאנשים שהיו מתנגדים לו. אחד מהם זה היה אדמירן קנאריס. אדמירן קנאריס היה ראש המודיעין, ראש המודיעין של הוורמאכט, יימח שמם. ושלחו קצין, שהוא עצמו היה, אבא שלו היה יהודי,
ואימא שלו גויה, הוא נפצע אנושות במלחמת העולם הראשונה, ואימך שמו והבית זכרו היטלר, שם רשעי מרכב, הוא כאילו תיאר אותו, שהוא ארי, הוא לא... למרות שלפי החוקים של הנאצים, גם אבא יהודי זה היה מספיק, אבל כדי להרוג אותו. אבל הוא תיאר אותו. אז הקצין הזה ועוד כמה חיילים, עם מסעית ועוד רכב צבאי, מגיעו לוורשה, וחיפשו את הרבה, ואף אחד לא עזר להם. עד שהגיע מברק מארצות הברית, שתדעו שמה שהחיילים האלה מחפשים את הרבה, זה על מנת להציל אותו. ואז הם הצילו אותו, זה סיפור שלם איך הם הצילו אותו. הרבה לא הסכים ללכת בלי הכתבים, והרבה לא הסכים ללכת בלי כל המשפחה. הם אמרו לו, מה אתה מדבר? באנו רק אותך לקחת, בלי אף אחד איתך. אמר, אם רק אותי, אני לא נוסע. בסוף נסעו כמה עשרות, מעל 20, מהמשפחה של הרבה. וזאת אומרת שהצבא הנאצי, עם אח שמם, הצילו את יותר נכון, המודיעין, אדמירל קנאריס הציל את הרבה הרייט. אדמירל קנאריס יותר מאוחר, מי שרוצה יכול לעשות גוגל על זה, כי זה סיפור מאוד מעניין, הצלת הרבה הרייט על ידי אדמירל קנאריס, תקראו בזה, יצא גם ספרון על זה, יש לי אותו, יצא ספרון על זה, גם בבית משיח, לפני 16-17 שנה, הופיע כתבה ענקית, אפילו אולי שתיים, על ההצלה של הרבי הרייץ על ידי המודיעין הנאצי. טוב, אז יום ההסתלקות, עכשיו אתם צריכים בכלל לדעת שאילולה, אילולה זה לא לכל צדיק, אילולה זה רק לצדיק שהיה גדול בנסתר גם כן, בקבלה וחסידות. אם מישהו היה גאון עולם, אבל הוא לא היה גדול בחסידות, אז זה לא אילולה. אילולה זה רק למי שהיה גדול בתורת הנסתר. עכשיו, יוד שבט, שזה האילולה של הרבי הרייץ, אדמו"ר הרייץ, זה גם אילולה של עוד מישהו גדול מאוד. של מי? של הרשש הקדוש. הרשש הקדוש היה מי? היה גלגול של הארי הקדוש. הרי הקדוש אמר, כמו שהבעל שם טוב הקדוש אמר שהוא יחזור. דרך אגב, שכחתי להגיד לכם את זה, שאמרתי באחד השיעורים, מה אדמור האמצעי אמר על עצמו, חוץ מזה שהוא היה רבי אמנון, האדמור הזקן אמר על האדמור האמצעי, נשמה של רבי אמנון הסבא, אתם יודעים שיש יכול להיות 4 נשמות בו זמנית בבן אדם. יש נשמה עיקרית ועוד נשמות שמתעברות. אז אדמור האמצעי, מה הוא אמר על עצמו? מה אדמור האמצעי אמר על עצמו? שמי הוא? הוא אמר שהוא הבעל שם טוב הקדוש. הוא אמר שהוא הבעל שם טוב הקדוש. הוא אמר למה גם? כי הבעל שם טוב הקדוש דיבר על ייחודה אלה וייחודת התאב, גם הוא מדבר. ובאמת הבעל שם טוב הקדוש אמר שהוא יבוא אחרי 40 שנה מההסתלקות שלו, זה היה בעל שם טוב, המגיד, אדמור הזקן, ואז אדמור האמצעי. אז אדמור האמצעי זה הבעל שם טוב. כך הוא אמר על עצמו. אמר על עצמו. אז בהילולה של הרבי הרייט, של אדמור הרייט, זה גם ההילולה של הרשש הקדוש. והרשש הקדוש היה הארי הקדוש. היה גלגול של הארי הקדוש. מישהו שכח? אז אומר לנו למה הגענו לכל הדברים האלה, כי הרבי אומר שאותו אור של ההילולה של הרבי הרייץ חוזר בכל שנה, כמו שהאור של פסח, האור של הגאולה חוזר בכל שנה בפסח, והאור של מתן תורה חוזר בשבועות, אז זה הדרך, אז האור של ההילולה של כל צדיק, כמו ל"ג בעומר, ל"ג בעומר זה מאיר ההסתלקות של רבי שמעון בר יוחאי,
ולכן אפשר לפעול ביום הזה ישועות עצומות. אז ככה אומר פה הרבה, שזה מאמר שהרבה הרייט הוציא ליוד שבט, אבל זה, הוא הוציא את זה לפני זה, אבל ביוד שבט זה יצא לאור. ביוד שבט זה העשירי יהיה קודש. עכשיו, כמו שאתם יודעים, הרבה לא קיבל את הנשיאות באותה שנה. הרבה קיבל את הנשיאות רק שנה אחרי זה. רק שנה אחרי זה הרבה קיבל את הנשיאות. באותו השנה הראשונה הוא לא התנהג כמו נשיא, אבל היו הנהגות שהגישו לו פנים, ופן מגישים רק לנשיא, כן? לאדמו. והרבה גם אמר, אני לא מבין מה אתם רוצים שאני אהיה אדמו. מי שיש לו בקשה, שילך לציון של הרבה הקודם, וידבר איתו. ואז הוא יענה, בשביל מה אתם צריכים שאני אהיה אדמו. אז אומר פה שיום הסתלקותו, אז יום הסתלקותו זה הילולה שלו, לכן הגענו לכל הדברים האלה. אז הוא אומר, יום הסתלקותו, דעניין זה חוזר בניור מדי שנה בשנה. זאת אומרת, האור של יוד שבט השנה זה ייפול בשבת. אז האור הזה, כל אחד יעשה הילולה לבני ביתו. אז האור הזה של ההסתלקות של הרבי הקודם, שזה הילולה ממש, חוזר בניור מדי שנה בשנה ביום זה. כמו שכתוב, והימים האלה נזכרים ונעשים. זה עניין גדול מאוד. זה נופל בשבת השבת. עכשיו, במאמר מה כתוב? זה הקראנו לכם אתמול. במאמר כתוב שיש מדרש בשיר השירים במקומו, באתי לגני לגנוני, למקום שהיה עיקרי בתחילה. בעיקר שכינה בתחתונים הייתה, בשעת בריאת העולם. אחר כך, על ידי המעשים הבלתי רצויים, מסתלקה השכינה מלמטה למעלה, עד שנסתלקה לרקיע השביעי. שנייה, אני אנסה למצוא את המדרש הזה, שנייה אחת. כן, בסדר. אז הנה, נראה לכם את זה. מי שלא מכיר את זה, אז נראה לכם, אני משתף לכם מסך. האם אתם רואים? האם רואים? כן, קטן, אבל רואים, כן. אמר, אני מקריא לכם, אני מקריא לכם. אמר רבי מנחם, חתנה דרבי אלעזר בר אבונה בשם רבי שמעון בן רבי יוסנה. באתי לגן, אין כתיב כאן, אלא לגני, באתי לגני. זה שלמה המלך בשיר השירים. לגנוני, למקום שהיה עיקרי מתחילה, ועיקר שכינה לא בתחתונים הייתה, דאו דכתיב, וישמעו את כל השם אלוקים מתהלך בגן. אמר רבי אבא, מהלך אין כתיב כאן, אלא מתהלך, מקפץ וסליק, מקפץ וסליק. חטא אדם הראשון, ונסתלקה השכינה לרקיע הראשון. חטא קין, נסתלקה לרקיע השני. חטא אנוש, נסתלקה לרקיע השלישי. חטא דור המבול, נסתלקה לרקיע הרביעי. חטא דור המגדל, מגדל בבל, נסתלקה לרקיע החמישי. חטאו אנשי סדום, נסתלקה לרקיע השישי. חטאו המצריים בימי אברהם, נסתלקה בימי אברהם אבינו. נסתלקה לרקיע השביעי. כנגדם עמדו שבעה צדיקים והורידו על הארץ. זכה אברהם, הורידה משביעי לשישי. עמד יצחק
והורידה משישי לחמישי. עמד יעקב והורידה מחמישי לרביעי. עמד לוי והורידה מרביעי לשלישי. עמד קהת והורידה משלישי לשני. עמד אמרה והורידה משני לאחד שהוא הראשון. עמד משה והורידה לארץ. אמר רבי יצחק, עדה ודכתיב, צדיקים ירשו ארץ, כתוב פה הורידה לארץ. צדיקים ירשו לארץ ושכנו לעדן לאה. הרשעים מה עשו? תלויים באוויר, כי לא השכינו שכינה לארץ. הצדיקים השכינו שכינה לארץ. מה טעם צדיקים ישו ארץ והשכינו לעד עליה? ישכינו שכינה עליה. שוכן עד וקדוש מו, ואימת שורת שכינה עליה, ביום שהוקם המשכן שנאמר, והיא ביום קלות משה להקים את המשכן. יפה. אז זה המדרש, זה המדרש שלנו. זה המדרש שלנו. אז מה קרה? שבעה דורות סילקו את השכינה, והשכינה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בשעת בריאת העולם, איפה השכינה הייתה? פה. אדם הראשון נהנה מהזיף של השכינה. ואז הוא חטא והסתלקה, עלתה רקיע, ואז כמו שכתוב פה, קין בדור ה... דור המבול ודור דור בבל, כמו שכתוב פה, אז כל הסתלקה שבעה ברקים, ואחרי זה עמדו שבעה צדיקים, ואחרי זה עמדו שבעה צדיקים והורידו את השכינה, הורידו את השכינה לארץ. הורידו את השכינה לארץ. עד שמשה הוריד אותה ממש לארץ, וזה הוא אמר לנו פסוק, אז זה אמר לנו פסוק, צדיקים ירשו ארץ וישכנו לעד עליה. אז הנקודה היא שמשה רבנו הוריד את השכינה עד לארץ ממש, בפועל ממש, כי כל השביעין חביבין, מי זה השביעי? זה משה רבנו. משה. ובאדמו"רים שלנו, מי זה השביעי? הרבה. בעל שם טוב, אדמו"ר המגיד, אדמו"ר הזקן, אדמו"ר האמצעי, אדמו"ר הצמח צדק, אדמו"ר הצמח צדק, לא. לא, חמיב של הרבה היה שישי, הרבה השביעי. זה שמתחילים מאדמו"ר הזקן. אם מתחילים... אם זה הבעל שם טוב? אם הבעל שם טוב, אז זה הרבה רשב. מהבעל שם טוב, זה הבעל שם טוב. אדמו"ר המגיד, אדמו"ר הזקן, אדמו"ר הצמח צדק, אדמו"ר המורש, אדמו"ר הרשב. אם זה מהאדמו"ר הזקן, שזה חסידות חב"ד, אז זה אדמו"ר הזקן, אדמו"ר האמצעי, אדמו"ר הצמח צדק, אדמו"ר המוהר"ש, אדמו"ר הרש"ב, אדמו"ר הרי"ת והרב"ה. בסדר? עשה לכם סדר? אני מצאתי משהו פה בטאבלט שלי, באתי לגני התשלח. זה לא מה ש... זה בעצם מה שקראת, אבל זה לא בדיוק מה שקראת. לא, לא, כי אנחנו לא התשלח, אנחנו התשמה, תשמם א'. אוקיי, כי חיפשתי, באתי לגני, מדרש באתי לגני, ונתן לי את זה, תשמם א'. אוקיי. התבשל, לא, זה התבשל, זה התבשל. מה שמצאתי זה תשלח. התשמע, אני אחפש. כן. אז מה קרה? קדוש ברוך הוא ברא, בוא נגיד לכם יותר מזה. הרבה אנשים, לא הרבה, כמעט כולנו, חוץ מכמה בודדים, איך אנחנו רואים את המציאות? את המציאות שלי ואת המציאות של העולם, שהעולם הזה שבו אנחנו נמצאים, הוא זה כבר כתוב מפורש, וגם הרי בחזר על זה מי יודע כמה פעמים. חושך כפול ומכופל. חושך כפול ומכופל, ובתניה כתוב שעולם הזה הוא בו רע, או כולו רע, והרשעים
גוברים בו. אני לא יודע אם יש סרטון על זה, צריך את ג'ם, את ג'ם צריך לשאול. והרשעים גוברים בו. אז אדם רואה סביבו מה שנעשה, לא מבין בכלל מה העניין פה בכלל, מה כל זה. אז מה הקדוש ברוך הוא מרוויח מכל זה? למה הוא ברח כל כך הרבה רע? אז בואו נלך להתחלה. איפה היה ההתחלה שכולנו היינו, כי היינו כלולים באדם הראשון? איפה הייתה ההתחלה? איפה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון שכולנו היינו כלולים בו? בגן עדן. בגן עדן, כן. זאת אומרת, מה הקדוש ברוך הוא ברא בהתחלה? את גן עדן. גן עדן, ואנחנו היינו בו, אנחנו היינו כלולים באדם הראשון, ואדם הראשון היה בגן עדן, אז הוא לא ברא את הרע, הרע עמד מבחוץ. רק הוא אמר לאדם הראשון, לא לחטוא. ואם הוא לא היה חוטא, אז הוא היה נכנס לשבת, בשעה חמישית, חמש שעות הוא היה קיים וחטא. אז אם הוא לא היה חוטא, אז הוא היה נכנס לגן עדן, ממשיך, נכנס לשבת, בגן עדן, ואז היה כל מה שאנחנו עובדים עכשיו, את כל האלפים של השנים האלה, זה היה קורה אז. אז זאת אומרת, מה התלונה על הקדוש ברוך הוא? הוא ברא אותנו בגן עדן. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בגן עדן. אבל להיות והיינו כלולים באדם הראשון, וכל אחד מה שהוא התאבע אישית לחץ עץ הדעת, אז על זה באנו כל הגלגולים. מה שאני רציתי את חץ עץ הדעת, שהייתי כלול באדם הראשון, על זה אני בא. אז מה התלונות? הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בגן עדן. והוא אמר, לא לחתור, לא לחתור. הוא גם אמר פורש, מה יקרה עם חוטים? מות תמות. מות תמות זה ירידה, ברוכניות מיטה, לא מיטה שקוברים אותו, זה מיטה, ברוכניות מיטה וירידה, זה ירידה מדרגה. ירידה מדרגה. אז הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בגן עדן. ההתחלה של כולנו היא גן עדן. ואחרי זה, בוא תראו, בן אדם הראשון, מי זה? בן אדם הראשון. מי זה בן אדם הראשון? אדם. לא, אדם הוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, לא נדעו אותו. קין. קין. ומה קין היה? מה? ומה קין היה? מה זאת אומרת מה הוא היה? מה הוא עשה? רצח. הבן אדם הראשון, ילוד אישה הראשון, רצח. שם ישמור. אוי קוט. מצאתי אותו. טוב מאוד. מצאתי. הבן אדם הראשון, הבן ילוד אישה הראשון היה רוצח. ובדור אנוש, מה עשו בדור אנוש? מגדל בבל. לא, בסדר, זה אחרי זה, אבל מה עשו, מה עבדו? עבודת אלילים. עבדו עבודה זרה. אתם מתארים לכם שאדם, בני אדם עובדים עבודה זרה, ומי מתהלך שם? אדם וחווה שהם יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, הם רואים אותו מול העיניים ועובדים עבודה זרה. רואים אלוקות מול העיניים ועובדים עבודה. אדם הראשון הוא לא ילוד אישה. הם ראו את אדם הראשון. הם ראו את אדם הראשון והתחילו בדור אנוש לעבוד עבודה זרה. לא, אז מה, איזה שכל היה להם? כאילו, מה הם חשבו? כאילו, הם לא חשבו, לא היה להם מחשבה. לא, הרמב"ם אומר מה הם חשבו, הם האמינו בקדוש ברוך הוא.
גם בבית ראשון שעבדו עבודה זרה, האמינו בקדוש ברוך הוא וישמרו שבת והניחו תפילין, אבל גם עבדו עבודה זרה, כי העדר הרע היה חזק מאוד בבית ראשון, אבל אצלהם מה היה? הם אמרו, הקדוש ברוך הוא רם וניסה, והוא ברא את הכוכבים, והם ידעו קבלה מעשית, לא כמונו פטפונים, הם ידעו כל הקבלה מעשית וכל הדברים האלה, אז הם אמרו, הוא ברא את זה דרך הכוכבים, דרך זה, אז בוא ניתן כבוד לכוכבים, לא שלא מאמינים, מאמינים בקדוש ברוך הוא, אבל נעשה, מה נעשה? נעשה גם עבודה זרה. זה היה הטעות שלהם. אבל תראו לכם, הם רואים את אחד עובד עבודה זרה, משתחווה לאיזה כוכב או לאיזה עץ, ואדם הראשון עובר שם. אדם הראשון הוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, רואה את אדם הראשון מול העיניים ועובד עבודת כוכבים. אז בבית ראשון ההסבר לזה הוא שהיצר הרע היה מאוד חזק. אתן לכם דוגמה, יכול להיות שיש מישהו שהוא שומר העיניים והוא מתקדש מאוד בעבודת השם וזהיר מאוד לא לעבור על הראיות, אפילו לא בראייה וכו'. אבל קח אותו לחוף הים, לא לדקה, לא לשעה, שים אותו בחוף הים, ולא עכשיו בחורף שאין אף אחד, שים אותו בחוף הים בקיץ, שים אותו שם איזה שבוע, יחטא או לא יחטא? אז כתוב על זה בגמרא, מה יעשה הנער ולא יחטא? כך כתוב בגמרא, מה יעשה הנער ולא יחטא? והיה להם יצר רע כזה חזק, היה להם יצר רע כזה חזק לעבודה זרה, היו עובדים את השם, היו מניחים תפילין, היו שומרים שבת, הכשרות, יותר מעודרת מהבדץ. אבל עם כל זה, היו עובדים עבודה זרה. אולי הם לא ידעו את תורה שבעל פה. לא, הם ידעו מצוין. היו חרדים, היו. חרדים בסדר, אבל היה להם תורה, אבל אולי לא ידעו את תורה שבעל פה. ידעו, ידעו, ידעו. היה פשוט יצר הרע, אש, אש, אש. אש. יותר משהיום? לא נתפס אצלי, לא, לא נתפס אצלך, בואי אני אגיד לך ככה. לא, זה, בוא... זה משהו שכל כך, לא, זה מצער אותי, זה מצער אותי לשמוע, זה, אני הייתי שם. כולנו היינו שם. בסדר, אני מדברת על עצמי, אני הייתי שם. אז זה משהו שלא נתפס אצלי. בואי אני אגיד אבל... לך יותר מזה, בדור של אליהו הנביא, בדור של אחאב, אליהו הנביא היה הנשיא של הדור. נכון, אחאב איזבל, כן. אחאב היה... אם אני לא רוצה, אני אוכל. אחאב היה מלך. אז בדור של אחאב, מכל המיליונים של עם ישראל, רק 7,000 איש לא עבדו עבודה זרה. 7,000 איש בלבד. בכפר חב"ד יש יותר מ-7,000 איש. 7,000 איש בלבד לא קראו לבעל, כל יתר עם ישראל קראו לבעל. זה כמו להגיד היום, הבן אדם רודף אחרי מכונית חדשה ואחרי כסף. לא, לא, אחרי... לא. זה לא העניין הזה. כן. בואי אני אגיד לך יותר מזה. נגיד, יוסף הסדיק היה צריך לעמוד בניסיון, נכון? נכון. יש את פוטיפר. פוטיפר, כן. יופי. כן. אז בוא תיקח מישהו שהוא לא יוסף הצדיק, בוא תיקח מישהו שהוא לא יוסף הצדיק, קח סתם בן אדם, ושים אותו בניסיון הזה של אשת פוטיפר, אבל שם יוסף ברח. שים אותו בניסיון, לא, אבל שהוא לא יכול לברוח. שים אותו בתוך בית, שתהיה שם ניסיון כזה, והוא לא יכול לברוח. גם קראתי באיזשהו מקום שכמעט הוא נפל, אבל הוא ברח, לכן הוא ברח ללא הבגדים. אז... לא, זה משהו ש... אני לא ילדה, כן, אני... למה לא נתפס? יצר היה כמו אש. כן, כן. אש. גם היום הוא ככה. אבל אמר על יוסף שהיה לו עניין שבסוף בגללו היו 10 הרוגי מלכות. היה פוזו זרועי ידיו, יצאו לו הטיפות, לא יצאו... מאיפה שהן יוצאות, הן יצאו לו מהידיים, מהעשר אצבעות. ויפוזו זרועי ידיו, על כל טיפה זה הרוג מלכות. אוי ואו.
אז מה, בואי נגיד לכם עוד דבר יותר מזה. את אמרת נכון, את אמרת כסף. אתם יודעים שאדמור הזקן אמר שחז"ל ביטלו את היצר הרע. אבל הם לא ביטלו אותו שהוא איננו, הם החליפו אותו. במה הם החליפו אותו? בכסף. וכמו שאמרה אילנה, ואדמור הזקן אמר, ואני לא בטוח שהם עשו נכון. אז יש לזה מיליון הסברים. שנייה, אני אסביר עוד רגע. זה מאמר קשה. אבל אחד ההסברים זה שכשאדם עובד עבודה זרה, אחד משתחווה לאבן, כן? או לעץ, או ל... בעוד הוא, אתם יודעים שהפרות הן קדושות וקופים, קופים הם קדושים, קופים. אז אחד משתחווה לקוף. אז הוא יודע שזה שטויות, זה קוף סך הכל, או לאבן, שזה איזה בובה, כן? משתחווה אז הוא יודע שזה שטות. יש לו יצר, אבל זה שטות, אבל כשאדם משתחווה לכסף, משועבד לכסף, הוא בכלל לא יודע שהוא עובד עבודה זרה. אז זאת אומרת, זה יותר חמור. עכשיו שאלת מה כתוב לזרועי, כתוב, ויפוזו זרועי ידיו על יוסף הצדיק, זה פסוק. אז מה זה ויפוזו? הטיפות יצאו במקום, מאיפה שהן יוצאות, הן יצאו מהאצבעות שלו. ועל כל טיפה זה 10 אצבעות, כל טיפה זה הרוג מלכות. אז מה ההבדל בין זה לזה? תסלח לי, אנחנו כבר בנושא אז מהמקום או מהאצבעות, אם היו צריכים להיות 10 אנשים שמת, אז מה ההבדל בין דבר אחד לדבר השני? ההבדל הוא שזה יצא בסתר רק. טוב, אבל בוא נזוז מהנושא הזה. תסלח לי, זה... בוא נזוז מהנושא הזה. כן. עדיף. טוב, אז בסדר. אז עכשיו... אני מתנצלת. הכל בסדר. למה, מה הבעיה פה? הבעיה פה היא שסילקו את השכינה. איך סילקו אותה? סוחתאים, טעם הראשון. דור המבול וכולי, וקין. קין לבדו סילק את השכינה. על ידי הרצח שלו, כשהוא עשה רצח, הוא סילק את השכינה. אדם הראשון סילק, העלה אותה מהשביעי לשישי, קין מהשישי לחמישי. אז תבינו, זה אנשים גדולים, קין לבדו על ידי עבירה, סילק את השכינה רקיע שלם. ואנשים גדולים, רק שתבינו עד כמה זה אנשים גדולים. כל הנשמות מאז עד היום, כל אחד ואחד מאיתנו הוא או מקין או מאבן. כל הנשמות. משה היה מאבן, ויתרו היה מקין, ועל זה הדרך. כל הנשמות, זה אנשים גדולים מאוד מאוד, זה לא מישהו כמונו. אי אפשר לדבר. מי היה מקין? יתרו. יתרו. אבל כל הנשמות בעולם זה ככה. גם את ואני, כולנו, אחד מאבן, אחד מקין. גם, בטח היו לו ילדים, אבל עד המבול, במבול הכל נמחה. לא, לאבל, לאבל לא היו ילדים, לקין היו ילדים. יתרו זה דוד המלך בסופו של דבר. לא בטוח, זה אני לא יודע. לא בטוח. לא. דוד המלך זה מואב, רות. רות, נכון. ויתרו זה מדיין. זה היה מואב, זה הבנות של לוט, לא? אחת היה מואב, אחד היה... אחד היה עמון. עמון. מואב והמון זה בנות?
אחת הולידה, או אחד... אה, כן, כן, בסדר, הבנתי, כן. כן, כן. אז... אז מה פה כתוב? אז היה פה, היה פה, היה פה קיור רציני, היה פה חטאים רציניים מאוד, שסילקו שתה שכינה, למעלה, למעלה. ואחרי זה באו הצדיקים, בואו נפתח עוד פעם את המדרש. אחרי זה באו הצדיקים, וזה אברהם מוריד משביעי לשישי, יצחק אברהם אבינו, ואחרי זה יצחק אבינו שישי לחמישי, יעקב אבינו מחמישי לרביעי, שימו לב מי מהבנים, אחרי זה זה עובר דרך לוי, כל הבנים שלו. מכל השבטים, מי שהוריד מרביעי לשלישי זה לוי. אחרי האבות הקדושים, זה פתאום משפחת לוי, היא זאת שהורידה, זה אנשים גדולים מאוד מאוד. שמורידים את השכינה מחל לאחל. אז לוי הוריד את הרביעי לשלישי, ואחרי זה קהת הוריד אותה משלישי לשני, ואמרם הוריד אותה משני לראשון, ומשה הוריד אותה לארץ. ראשון, שמה, למטה, שני לראשון ולמטה, השאיר אותה למטה. אתם רואים, כן, אז אתם רואים מי זה, מי זה המשפחה של לוי אחר כך, אחרי האבות הקדושיים, לוי והבן שלו קהד, והבן שלו אמרם והבן שלו משה. אז אחרי זה, זה משפחת לוי הורידו את ה... זה יוצא שהם הורידו ארבע רקיעים, הם הורידו, אבות הורידו שלוש, אחרי זה מלוי והצאצאים שלו הורידו עוד ארבע. בסדר, מחזיקים ראש על הדבר הזה. טוב, אז אחרי זה... ואחר כך על ידי המעשים הבלתי רצויים נסתלקה השכינה מלמטה למעלה, זה המדרש קראנו. ואחרי זה הפוך, ואחר כך, זאת אומרת שהורידו אותה חזרה. ואחר כך עמדו הצדיקים, דכתיב בהם צדיקים, מרשו הארץ והשכנו לעד עליה, את זה מה שקראנו במדרש, נכון? למה? השכנו לעד עליה, כי הביאו כבר את השכינה לארץ, שמשכינים, וממשיכים בחינת עד, מי זה עד? שוכן עד מרום, זה הקדוש ברוך הוא, שממשיכים אותו למטה, בשכינה. והמשיכו והורידו את השכינה מלמעלה למטה, אז הורידו אותה עד למטה, אברהם זכה וכו', עד כל מה שקראנו, עד כי משה שהוא השביעי, והשביעי הוריד את השכינה. כל השביעים חביבים. זכה והורידה למטה בארץ, בעולם הזה התחתון. מי זה? משה רבנו. כמו שכתוב, וירד השם על הר סיני. אז מה הפסוק שאומר לנו שמשה רבנו הוריד את השכינה לארץ? וירד השם, השם זה השכינה, ששכן על הר סיני, ירד על הר סיני. והנה, כדי שהשכינה תשכון למטה באופן קבוע, נצטבו אחר כך ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אז תכף הרבי יגיד שיש בזה שתי בחינות בדבר הזה. עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, זה, קודם כל זה היה אוהל מועד במדבר, אחרי זה בשילו, כל המקומות שהיה אוהל מועד, ו... ואחרי זה בבית המקדש, בשני בתי המקדש, אבל בבית המקדש הראשון שהיה קיים 410 שנה, היה בו ארון הקודש וקודש הקודשים. והמקדש השני שהיה קיים 420 שנה, לא היה. זאת אומרת, כמה זמן היה לנו בית המקדש סך הכל? 830 שנה, ואם תוסיף על זה את ה... מי המדבר עד בית ראשון, אני כרגע לא זוכר את המספר. 870, 410 ו-420 זה 830. 830. וגם ממשה רבנו, מהמשכן במדבר עד בית ראשון, אז היה לנו את המשכן, זה גם כמה מאות שנים. זה כתוב ברמב"ם בדיוק השנים, כמה היה פוק, בנוב, כמה היה בשילו, כתוב מפורש כמה זמן זה היה. אז יוצא שקצת יותר מאלף שנה היה לנו אולי... 1500, צריך להסתכל שם. אז אולי אלף ברמב"ם בהתחלה זה כתוב. אז
יוצא שאולי 1500 שנה היה לנו את העניין הזה של משכן בית מקדש, ואחרי זה זהו. ובבית שני בכלל לא היה ארון הקודש בבית קודש הקודשים, ורק בבית ראשון היה. וגם לפני זה, באוהל מועד גם היה, היה הארון. כן? השברים של הלוחות הראשונים והלוחות השניים, כן. יפה. אז אבל חוץ מזה ש... אבל יש מקום שהוא כל הזמן שוכן, זה חוץ מבית המקדש, זה בתוכך. הקדוש ברוך הוא שוכן בתוכך. וזה מה שכתוב, ושכנתי, בוא נקרא לפני. בתוכם. כן, בתוכם, נכון. אז הוא אומר פה ככה, וירד השם על הר סיני, והנה כדי שהשכינה תשכון למטה באופן קבוע, נצטבינו אחר כך, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכן, שזה מתחלק לשניים, בית המקדש, עשיית המשכן והמקדש, דקרי משכן, וגם שברו רזל, שכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מישראל, אז שם זה לא הסתלק. אז מה כל אחד ואחד מאיתנו צריך לעשות? תורה ומצוות ולא עבירות, כי העבירות מסלקות את השכינה, פחות בזמן העבירה עד שהוא עושה תשובה. מכל מקום, הרי זה על ידי המשכן, דאיקרי מקדש, שבו הייתה השראת השכינה העליונה, כמו שכתוב, השכנו לעד עליה. טוב, אז נקרא עכשיו עוד קטע קטן. והנה חלק בעניין עיקרי, בעשיית המשכן היה מה שכתוב, ועשית את הקרשים למשכן עצי שיטים עומדים, ומבאר במאמר דשיטים הוא לשון שטות, והעבודה דעשיית הקרשים למשכן היא להפוך את השטות שיטים ואת השקר, אותיות קרש של העולם הזה, לעשות מהם קרשים למשכן, קרשים עומדים שמעמידים את המשכן, ועומדים בתוקף ובלי שינויים, ובעבודת האדם היינו עשיית הדירה לא ידבר בתחתונים, על ידי מעשי התחתונים, ובלשון התניה קדישה, על ידי מעשינו ועבודתנו, ועל ידי זה ממלאים את הרצון העליון, מה שנתבע הקדוש ברוך הוא להיות לו התברך דירה בתחתונים. אז אומר פה ככה, ממה היה עשוי המשכן? המשכן היו עשוי מקרשים. אבל היות ואנחנו לומדים חסידות, אז בחסידות מסבירים לנו מה זה קרש בעבודת השם. אם אתה הופך את האותיות קרש, איזה אותיות זה נותן? שקר. שקר, יפה מאוד. אז שקר, בעולם הזה שאנחנו נמצאים, איזה עולם זה? עשייה. שקר זה עשייה. עולם, נכון, צודקת בשקר. על מה זה שקר, על מה זה שקר. עולם השקר, אנחנו נמצאים בעולם העשייה ובעולם כן. השקר. אז פה נספר לכם סיפור מרוסיה. היה שופט ברוסיה, היה שופט ברוסיה, שאיך הוא היה דן, מאוד פשוט, תמיד הוא היה בא עם גרביים גבוהות כאלה, כמו של, אתם יודעים, גרבי צמר גדולות כאלה, אז הוא היה בא עם זה, ובסוף המשפט, הנאשם היה משתחווה לו, ומכניס לו שם חבילות של כסף. אז לפי המשקל, לפי זה הוא היה נותן לו את העונש. אז מקל לו את העונש יותר נכון. אז היה רוצח גדול שהיה במשפט, ובסוף המשפט הוא משתחווה לשופט, ומכניס חבילות, חבילות, ממש פקטות של... מכניס לו לגרביים, פקטות, פקטות, עד שאין שם מקום לסיקה. טוב, אז השופט אומר זכאי, למרות שהוכיחו שהוא אשם, כן? שופט אומר זכאי, ואז הוא רץ מהר לחדר שלו, לראות איך הוא התאשר הפעם הזאת, ומה הוא מוציא? הוא מוציא חבילות חבילות של נייר עיתון שחתוך גודל של שטרות. אז השופט אומר, תראה מה זה עולם השקר. עולם השקר. אז הנקודה היא, שפה זה עולם השקר. אז מה אנחנו צריכים לעשות? לקחת את השקר הזה ולשקר את היצר הרע. צריכים לשקר אותו.
אבל זה גם קשר. נכון. ועל ידי זה אנחנו מתקשרים לקדוש ברוך הוא. נכון. אז עכשיו, אז שמה... כן, אבל מעבר לזה, זה לא רק לך מפה, אלא זה גם בוא תעשה איתי מצווה, או בוא תעזור לי לעשות מצווה, עם הכוח שור שלך. כשהיה מפריע לי בתפילה, אז הייתי אומרת לו, אם אתה ממשיך להפריע לי בתפילה, אני אקרא את זה, מה זה לאט? אז שיקרת לו. אמרנו שצריך לשקר לה. אז הנקודה היא כזאת. נכון, את צודקת, מה צריך לעשות בתפילה? לא שיקרתי, אני באמת קראתי יותר לאט. בסדר, ואני אומר שמה שצריך לעשות זה להתעלם ממנו לגמרי. הוא בא להתעלם, הוא שוב פעם בא להתעלם, הוא שוב פעם בא, שוב פעם, אז ממילא זה לאט, כן? אבל הוא עובד כבר על העבודה שלו 6,000 שנה. הוא כל כך מנוסה בטריקים לא רק זה. המנובלים שלו. איפה הוא עכשיו נמצא? עם כולן. עם איתי, איתי, סליחה. לא, עם כולם. איפה הוא... אני מדברת על עצמי, לא רוצה להכניס אף אחד. אני, איתי. אבל איפה הוא נמצא ברגע זה? ברגע הזה שאנחנו לומדים, אולי הוא קצת רחוק. לא, הוא נמצא איתנו בשיעור, ואחר כך הוא יצר... אה, גם? ואחרי זה הוא יצר הרע חסידי, שזה יותר מסוכן. זאת בדיחה טובה, רבי ירון. העניין הוא שזה לא בדיחה, זה רציני מאוד. יצר הרע חסידי הוא יותר מסוכן מיצר, סתם יצר הרע. יצר הרע חסידי הוא הרבה יותר מסוכן מיצר הרע גנב או שקרן. אני, מה, לא סיפרת לכם? נדמה לי שסיפרת לכם, אני אספר לכם עכשיו. רבי לושה ורבי אלימלך היו עושים תיקונים. ואז הם הגיעו לעיר מסוימת, כמדומני סיפרתי לכם את זה. הם הגיעו לעיר מסוימת, ואז מי התגלה להם בכבודו ובעצמו? השטן. התגלה להם ואמר להם, אם אתם ממשיכים מפה, אני הופך את כל יהודי גרמניה לחסידים שלכם, חסידים של שקר. יהיה לכם חסידים של שקר. והם לא המשיכו. איפה הם נעצרו? איפה הם נעצרו, רבי אלימלך ורבי זושה? אושוויץ. אז זה נקרא אושפצינים. שם הם פגשו את השטן ואמר להם, אם מפה אתם ממשיכים, אני הופך את כל יהודי גרמניה לחסידים שלכם, יהיו לכם חסידים של שקר. ואת זה הם לא רצו, חסידים של שקר הם לא רצו. לא המשיכו, נעצרו באושפצינים. זה דברים גדולים, זה לא דברים קטנים הדברים האלה, הצדיקים האלה... כן, אז הקרשים של המשכן היו עשויים מעצי שיטים. ואז במאמר כתוב, הקראנו לכם את זה אתמול, שמעצי שיטים זה שטות. אז מהשטות, במקום שטות של היצר הרע, מה זה שטות של היצר הרע? אין אדם חוטא, אלא אם כן התלבשה בו... רוח שטות. אז זה השטות של הסתרה אחת. והשטות של הקדושה, זה לעשות כל מיני דברים, לקדש את השם יתברך. ובזה יש אין סוף סיפורים. כבר סיפרת לכם סיפור אחד, שאמרו לבעל שם טוב הקדוש, שיש
יהודי פשוט לא יודע ללמוד, לא יודע לקרוא בכלל, לא יודע א', ב', עובד יותר טוב את הקדוש ברוך הוא, מהבעל שם טוב הקדוש, אמר, כן, איפה זה? אז אמרו לו, אז הוא רצה לראות אותו, אז הוא נסע לשם, ומה הוא רואה? הוא רואה רועה צאן יהודי, לא יודע א', ב', לא יודע כלום. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא, אני כל כך אוהב אותך, אבל אני לא יודע מה לעשות, אז אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא? אני אעמוד על הראש לכבודך. והוא עמד על הראש, ועד שהתעלף. זאת אומרת, המון זמן הוא עמד על הראש, והוא התעלף. אחרי זה הוא התעורר, ואז אמר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אני כל כך אוהב אותך, אני כל כך אוהב אותך, אז מה אני אעשה? אני אדלג לכבודך. התחיל לדלג, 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 עד שנגמר לו הכוח, התעלף. אז הוא אמר, הבעל שם טוב הקדוש, נכון, הוא עובד הרבה יותר. ואתם מבינים, זה שטות הרי, מה זה לעבוד את הקדוש ברוך הוא כשעומדים על הראש, לעבוד את הקדוש ברוך הוא שמדלגים. אז זה שטות דקדושה, ויש שטות דקדושה, כל מיני מעשים שאתה עושה, שטות דקדושה. שטות דקדושה. מה עוד לדוגמה שטות דקדושה? למשל, צריך לתת חומש לצדקה. אבל נגיד אתה פתאום רואה שמישהו אין לו מה לאכול, או מישהו במצב קשה, אז אתה נותן יותר מחומש, נכון? אתה עושה שטות דקדושה. הבנו? טוב, אז בואו, אנחנו צריכים לסיים, אז בואו נגמור את זה. הוא מבאר במאמר, דשיטים הוא לשון שטות, עצה שיטים, אז מסבירים בחסידות ששיטים זה שטות. והעודד עשיית הקרשים המשכן היא להפוך את השטות, שיטים, את השקר, שקר זה קרש, הקרשים היה למשכן, ואת להפוך את השטות, אין אדם חוטא אלא אם נכנס ברוח שטות שזה שקר, אז להפוך את השטות ואת השקר, אותיות קרש של העולם הזה, לעשות מהם קרשים למשכן, איזה משכן? המשכן העליון, המשכן שאתה בונה לקדוש ברוך הוא, איך אתה בונה? רק פה יש את המושג של בדיחות קרש? כן. קרשים עומדים שמעמידים את המשכן ועומדים בתוקף ובלי שינוי, איך אתה עושה את זה? זה שאתה עושה, דירה לקדוש ברוך הוא בתחתונים, מה זה הדירה שלך? הלב שלך, המוח שלך, כל האיברים שלך. קרשים עומדים שמעמידים את המשכן ועומדים בתוקף בלי שינויים, עובדת האדם, היינו עשיית הדירה לא התברך בתחתונים, זהו. דירה בתחתונים, על ידי מעשי התחתונים, איך אתה עושה את זה? על ידי תורה ומצוות, מעשים טובים. שון נתניה, על ידי מעשינו ועבודתנו. הנה, שעל ידי זה ממלאים את הרצון העליון, מה שנתבע, הקדוש ברוך הוא להיות לו התברך דירה בתחתונים, ופה סיימנו את אות א', ובלי נדר מחר אות ב', עזרת השם התברך. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו. אמן עכשיו. ואמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו.